קבלו את הבבא בובה. אין לבבא בובה, אין לבבא בובה, באיזה שום. לא, אין בבבא בנתי. זאת נערת המזל שלנו. מזל. בחורה שבע. מזל. היום נעשה גימטרה על אזור חיוג 04. ארבע ברוורס, אברה, יענו, אברה וקדברה, שבזק הוסיף לכם את הספרה שמונה בעת חלב. קוס, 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 יש לכם שבע ספרות. מזל, תצטרפי אליי בפזמון. שבע! המדינה עוברת לשבע ספרות. שבע זה בובה של מספר.